שלום לכם וערב טוב. איזה ירידה בטמפרטורות הייתה היום. הרגשנו את זה בכל אזורי הארץ, הרבה יותר עננים, אווירה כזאת יותר סתווית מאשר אביב, אבל אל חשש, כבר מחר עלייה בטמפרטורות תורגש בעיקר בפנים הארץ ובערים. אז בואו נעבור קודם כל על מה שצפוי לנו בלילה הקרוב. טמפרטורות ממשיכות להיות נמוכות, בעיקר בערים. כבר הרבה זמן לא הרגשנו טמפרטורות כאלה נמוכות, 7-9 מעלות בלבד בערים, לאורך מישור החוף 13-16, בצפון הנגב 10 מעלות, אילת 16 מעלות. מחר השמיים יתבהרו בהדרגה, הטמפרטורות יעלו, עדיין נמוכות מהממוצע לעונה, אבל יותר חם ממה שהיה לנו היום. בערים 15-19 מעלות, לאורך מישור החוף 16-19, בצפון הנגב 23, אילת 26 מעלות. והנה הדבר החשוב ביותר, התשקיף שלנו לימים הקרובים, עלייה קלה מאוד בטמפרטורות. יום שישי עדיין הטמפרטורות נמוכות מהממוצע לעונה. זה אומר שבערב החג קריר, שבת כבר עלייה בטמפרטורות, חוזרים לטמפרטורות הממוצעות לעונה, ובתחילת השבוע הבא יעשה חם מהרגיל. עד כאן וערב טוב.